בול מה שציפינו. כמה זמן לוקח את הקנפיוז? בעל הבית, הזמן אתה איש מקצוע, תן לעבוד. אני כולה ביקשתי שתחליף נורה, בסוף את זה שמפרקים לנו את הבית. אבל אני מבין ששנץ כבר לא יהיה לי היום. אני לא רבה. גם אני לא רבה. כן, גם אני לא רבה. אנחנו בנו לבנות, לא להרוס. אני חושב שזה טוב שאין רהיטים, כי ככה אפשר להתחיל מאפס. אתה מתלבט, ואני בסוף מחליטה. בסוף יהיה פה בית.